פרשתי מהטיקטוק. עכשיו, בא לך לדבר על זה? אין לי בעיה. מישהי שאלה, רבתם פעם? נפתח. היה לי ריבים עם יוטיוברים. ברור שיש ריבים. כל הטיקטוקרים שאתם כאילו מגיעים אותם כטיקטוקרים, אז אצלי למשל... אמא לא מלקק אותי. היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, ותראו עם מי אני היום. נפל לי הפלאפון. אנוצ'קה, אנ בן ציון המדהימה, חברתי היקרה, אחותי הקטנה. יש לנו פה חבר ביחד איתנו. עכשיו בדיוק הלך. תומי, תום, בוא. יואו, הוא לוקח לי את הצובה. הוא עכשיו התחיל לאכול את זה. תום, בוא נרגע. רוצה להגיד שלום? תגיד שלום. בוא תגיד שלום. עכשיו הוא לא יבוא, כן, עכשיו הוא בכוונה לא... אם אתם רוצים לראות אותו, אז תחכו להמשך הסרטון. ואתם בטוח תראו אותו. אז היום אנחנו אוכלות פיצה, סלט יווני, ואני אוכלת פסטה רוזה. נעשה טאמבנייל. יאללה, מה נעשה? נראה לי כזה... נחזיק ככה. 3-4 ו... ייי! איזה פיצה נקי. איך אני אוהבת פסטה רוזה? גם אני. קוקה? לא. אני אוכל. וואלה טעים. לפני שנתחיל בסרטון, אם אתם אוהבים סרטוני מוקבנג, אז אתם מוזמנים לתת לייק לסרטון, להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון. יפה. ותכתבו לנו בתגובות למטה מה אתם יותר אוהבים מכל מה שיש לנו פה. ביקשנו ממכם לשאול אותם שאלות באינסטגרם של מיכל. תעקבו אחרינו בבקשה, מוזמנים, לא חייבים. אז בואו נענה על השאלות שלכם. האמת שלא אכלתי ארוחת צהריים. גם אני לא. באתי מבית ספר. זה בא בזמן. כן, עכשיו סיימת בית ספר. כן. באיזה שעה? 12:45. בואנה, זה מוקדם. באיזה גיל שתיכן התחלתן להתפרסם? אז למי שלא יודע, אן התפרסמה מהמיוזיקלי. כן, התחלתי במיוזיקלי, הייתי ממש קטנה, הייתי בת 9. בגיל 10 הייתי, הנה תום, הנה תום. פארי. בואו נעוף. הוא רוצה לאכול את זה. בגיל 9 היה כזה. התפרסמתי, התחלתי עם זה, בגיל 10 כזה, 9:30, כבר התחיל פתאום לעלות לי לייקים, פתאום עוקבים, ובאמת זה היה הכי מוזר בעולם. זה היה סרטון אחד שעשיתי, והיה לו 1,000 לייקים. כן, זה היה כאילו פעם ראשונה, והייתי בעלם, ואז מאז, כבר עולים עוקבים ולייקים, זה היה מושלם, תקשיבי, את לא מבינה איך הייתי בעלם, זה היה בשלב כזה, כאילו תמיד הייתי מסתכלת על ניוזריות אחרות, והתחלתי מזה, ואז פתאום אני רואה שיש לי לייקים, זה מוזר. כן, האמת שבהתחלה, כשמקבלים פתאום לייקים, ושפתאום אנשים מגיבים וצופים, אז זה שוק כזה. כאילו, אני בהתחלה הייתי בטוחה שאף אחד לא יראה אותי. גם אני. כן. הייתי סרטונים שאלו, אני מסתכלת עליהם, ואני אומרת, מה עשיתי? כן, עם מלא, וואו. וואי, אנחנו צריכות מתישהו לעשות סרטון שאנחנו מגיבות לסרטונים שלנו מפעם, וואו. אמא לי, וואי. אני אומרת, וזה כזאת לא אני עכשיו פתאום, זה נראה לי, כאילו סתם עשיתי שטויות, ואז זה נראה לי בסדר, זה נראה לי הגיוני. נכון. אן באמת התפרסמה עוד כשהטיקטוק היה מיוזיקלי. כן. היום יש לך איזה 300... 335,000. אומייגאד. וואי, כן, זה מלא, אבל... זה נשמע מטורף. היום בטיקטוק אז אנשים באמת מתפרסמים מהר. כן. ואנשים באים לטיקטוק תכלס גם ליהנות, אבל גם יש הרבה שבאים לזה בשביל הפרסום. כי קל להתפרסם בטיקטוק היום. כן. במיוחד היה ממש קשה. היום כל אחד מגיע ל-for you, לא יודעת מה, היום כל אחד הוא טיקטוקר, שזה ממש מטורף איך זה השתנה, כי אני זוכרת שפתחתי מיוזיקלי ב-2017, אז זה היה סתם, פשוט... אוקיי, אפליקציה מגניבה. לא התכוונתי להתפרסם, בכלל לא. היום כאילו, הראש שמגיעים לטיקטוק זה במטרה אפשר להתפרסם. נכון. כאלה שנגיד היו ביוטיוב וזה, פותחים טיקטוק כי זה נותן להם עוד במה. נכון, הרבה עושים את זה, הרבה יוטיוברים. פתאום, זה מצחיק. לי היה מיוזיקלי, אני פתחתי את זה כי וואלה, זה נטו כיף וזה מעביר את הזמן. וכולם תמיד היו צוחקים עליי, מה את עושה? למה את במיוזיקלי הזה? זה מאפן. כן. תמיד היו צוחקים עליי ואומרים שאני מבזבזת את הזמן שלי. ואז פתאום יש מלא יוטיוברים שפותחים טיקטוק בעצמם. חלק מהם צחקו עליי וחלק מהם לא צחקו עליי. כן. אבל אין לי בעיה שכל אחד יעשה מה שכיף לו ומה שעושה לו טוב, אבל זה פשוט מצחיק איך הגלגל מסתובב. כן, ככה זה, ממש. גם אנשים שנגיד אני, שעשיתי מיוזיקלי, אז זה היה נראה מוזר בהתחלה. היו צוחקים עליי, יורדים עליי בגלל זה, והיום אין אחד שלא עושה טיק טוק, באמת. אפילו בנים, שבהתחלה מיוזיקלי זה היה כזה, כאילו רק בנות עושות את זה, או טיק טוק שזה היה בהתחלה, והיום פשוט
כולם עושים את זה. אין אחד שאין לו טיקטוק, גם אם הוא לא מעלה, הוא מסתכל בפוריו וצוחק מזה. את חושבת אבל שזה טרנד, שזה משהו שיחלוף באיזשהו שלב? אני בטוחה בזה. מה לגבי יוטיוב? יוטיוב אני לא חושבת, כי אני זוכרת שהייתי ממש קטנה בת 7 והייתי צופה בסרטונים. כאילו, ועד היום אני רואה סרטונים של כאילו יוטיוברים שאני אוהבת. כי יוטיוב זה כזה, זה שונה. כן. זה יותר לחשוף את החיים שלך, זה כמו סדרה. כל כאילו סרטון שאת מעלה, זה כמו פרק בסדרה. אז אם אתה אוהב את הבן אדם, זה הכי פתוח. בדיוק, אני חושבת שגם בטיקטוק אפשר להפוך את זה ליוטיוב, יש הרבה שמעלים לשם ולוגים, סטורי טיים, בדיוק. אבל אני כן חושבת שכרגע הרבה אנשים הצטרפו לטיקטוק, נטו בגלל שזה נהיה טרנד. נכון. וביום שזה לא יהיה טרנד, אז אנשים פתאום כזה יפסיקו להיות בזה. אני כאילו יודעת שאני אשאר ביוטיוב גם כשזה לא יהיה באופנה. כי אם אתה אוהב את זה, זה לא... בדיוק. אז אני באמת התפרסמתי בגיל 18. אני לא יודעת אם להגדיר את זה התפרסמנו. צברתי יותר צופים. כן, צברתי הכרה מסוימת. אבל להגיד פרסום, אני חושבת שלהגיע לרמה של פרסום אמיתי, זה נגיד להיות נועה קירל או משהו כזה, זה נגיד להגיד התפרסמתי. אבל כאילו כשאתה כוכב רשת, זה כן פרסום, פשוט לא פרסום מטורף. נגיד ישאלו אותך שאלה, נגיד כן, אני מפורסמת. אז אנשים יצאו עלייך. מי מכיר אם אתה אומרת את זה, לא יוצאים עליה. נכון, כי היא מפורסמת, נכון. אבל זה לא נכון, כי אני חושבת שאנחנו מכירים אותנו, כאילו אנחנו... כן, נכון. אני לא חושבת שמעריצים אותי או משהו כזה, אני חושבת שאוהבים את מה שאני עושה, את התוכן שאני מעלה. בדיוק. אותי בלייבים וזה, אני הכי כאילו צוחקת. וואי, תקשיבי, מה זה מעצבן אותי כשאנשים אומרים המעריצים שלי? זה מחרפן אותי, אני שונאת שאומרים מעריצים. גם אני, לפעמים אפילו עם חברות שלי אומרות את זה, אני זאת מעריצה, אז אני כזה. אני לא אגיד, כן, היא מעריצה שלי, אני לא אגיד דבר כזה. כן, כאילו, עוקבים, צופים, אוהבים, מעריכים אותך. גם אני שמעתי אנשים שאני אוהבת, אבל אני לא מעריצה שלהם. כן. זה מילה כזאת, זה ממש מעריצה. כן. כאלה שהיום מחכות לג'סטין ביבר במלון כזה. אין מעריצות, זה מעריצות. פשוט אנחנו מסתכלות על הקהל שלנו כאל צופים, כאל עוקבים, כאל חברים אפילו. כאילו, יש הרבה... יש לי קבוצה כזו בוואטסאפ של כמה שיש להם עמודים אליי, ואני באמת מדברת על מה זה פתוח. כאילו, אני צוחקת איתם, שולחות לי דברים מצחיקים שלי. כן. אני כתבתי ולוגים שלך, שאני כזה, תמיד אני יוצאת כזה מצחיקה וזה, ומצלמות, ואני צוחקת איתם, וזה הכי חברות. אפרופו חברות, אז מישהי שאלה פה איך הכרתם, וזה סיפור מצחיק. אוי, בהתחלה הכרנו מה זה מוזר. כאילו, זה לא הכרנו. אז נכון, אמרתי שיש צופים שהם גם כאילו ממש חברים, כי בסופו של דבר, אנ, בהתחלה הייתה הצופה שלי, גם היום את צופה בבלוגים, אבל היום את כבר חברה. אז אנ, פעם אחת פגשתי אותך בקריון. וואי, הייתי ממש הלכתי ליום הולדת של חברה. ואז ראיתי אותך, ובאתי אלייך כזה... עם ניקיטה. נכון. הייתי ממש ביישנית, גם הייתי בשוק שאת בקריון. אני מהקריות, ומי שמהקריות יודע שבאים מישהו כאילו שהוא מוכר, זה כזה מוזר, כי הקריות זה כזה מקום כזה... לבריאות! מקום כזה, יואו! לא כזה מוק. מה בריאות? זה לא כמו תל אביב. תל אביב הייתי הולכת, הייתי אומרת, טוב, בטוח אני אראה מישהו שאני מכירה. הייתי באלה ובאתי אליך, וכולי התביישתי. אני הייתי אדם הזה ביישנית גם. באתי אליך וזה והייתי בשוק, ובשוק שראיתי אותך. את מבינה איך התרגשתי? כן, אני זוכרת. היא ביקשה תמונה, ואחרי שהיא הלכה, שמעתי לניקיטה, וואי, איזה ילדה יפה. ובדרך כלל כזה, כשאני פוגשת צופים, אז אני ישר כזה אומרת למי שלידי, איזה חמודה, איזה מאמי, איזה יפה. באמת, ישר אמרתי, וואי, חייבת לדגמן, כאילו, מה זה? ואז פתאום, שנה אחרי, משהו כזה, אנ הופכת להיות מיוזרית ענקית. לא נפל לי האסימון עד שנפגשנו, נראה לי, בפלייקון. נראה לי, אמרת לי, זה בטיקטוק שואו. אני לא זוכרת מתי, אבל את אמרת לי... נראה לי, זה בטיקטוק שואו שממש נפלנו, האסימון שזאת הייתה אני. כן. ואז היא סיפרה לי שהיא פגשה אותי פעם, ואני כזה, אומייגאד, אני זוכרת אותך. איזה עולם. אשכרה. זה הזוי, שפתאום אכולת חברות מזה שהייתי כאילו ממש אוהבת אותך, אמר כאילו... וואי, זה היה מוזר. אפרופו, קראתי פה מקודם את השאלות, הייתה פה מישהי ששאלה, זה לא מפריע לך לעבוד עם ילדים שקטנים ממך בעשר שנים, את לא מרגישה קצת יותר? אז האמת שזה ממש לא מפריע לי לעבוד עם ילדים קטנים, כי נכון, ההפרש ביני לבינך, אני בת 25, אני בת 14, 11 שנים, אומייגאד. אז האמת שפשוט הקשר שלי עם אנ זה קשר של אחות קטנה ואחות גדולה. כן, תמיד שקורה לי משהו אני ישר מתייעצת עם מיכל, באמת. כן. הבעיה איתי זה שאני בן אדם מאוד מאוד צעיר בנפש. כן, זה לא שאת ילדותית, יש כאילו... כן. את
כזה בראש שלנו. כן, אני מאוד קל לי להבין צעירים ממני, יותר קשה לי להבין מבוגרים ממני או בני גילי, כי אני גם חיה בעולם, בכל של הילדים. בדיוק, בעולם הילדים. כאילו רוב הקהל שלי הוא צעיר, בגלל זה גם יותר קל לי להתחבר לאנשים צעירים, בגלל זה גם יותר כיף לי לעבוד עם צעירים, כי יש להם וייב יותר קליל, ופתאום כזה מחזיר אותי לילדות. נגיד אני, אז אני מרגישה שלהפך, אני יותר התבגרתי. הרי אני התחלתי עם זה, כאילו זה התחיל לי כל ההבנה שמכירים אותי בגיל מאוד צעיר. ועכשיו נכנסתי לעולם הזה, וזה עולם שמאוד מבגר אותך, לא משנה מה תעשה. כי אתה מסתובב עם אנשים שהם יותר גדולים ממך, כל הטיק טוק שהוא לדוגמה. יש שם קאסט שהוא גדול ממני בהרבה, אני בין הקטנות שם. כולם שם יותר גדולים ממני, אפילו אם זה בשנה שנתיים הם יותר גדולים. שירה, זה נבואיה, אלרום, הם יותר גדולים ממני, וכאילו הרגשתי הכי חברים שלי. לא רואה את ההפרש הזה. כן, בדיוק. אני לא מרגישה שאי פעם היה לי קושי לעבוד עם צעירים ממני, כי הם מאוד מקצועיים, כי הם מבינים שהם נכנסו לעולם של גדולים והם צריכים להיות מקצועיים. עכשיו לא שכולם מקצועיים, בוא נודה באמת, הרוב הוא מבין שהוא צריך להיות מקצועי. נגיד אני היא באמת אחת הבנות שהכי הכי התחברתי אליה, גם מבחינה אישית, גם מבחינה מקצועית, גם מבחינת כאילו הכל. גם אני, ממש. האמת שהתחברתי לכולם במופע, ואני מתחברת מאוד מהר, אבל יש אנשים שבאמת התחברתי להם, כאילו במובן שגם אפילו אם לא יהיה את הקשר אני אדבר איתם, זה לא כאילו חברים לעבודה מקצועית, זה גם מעבר. לגמרי, אני ממש לא רואה כאילו את האנשים שעובדים איתי, אני לא רואה אותם כנטו עבודה, ממש. יש כאלה שברור שזה נטו עבודה. יש הרבה שאני מסתכלת עליהם ואני אומרת, וואלה, אני רוצה לפגוש אותם, נגיד עכשיו שבאתי אלייך. כן, זה פעם ראשונה שלי אצלי, פעם ראשונה כאילו נפגשנו באמת מעבר. נכון, היינו נפגשות גם אם לא היינו מצלמות סרטון. ברור. קבענו להיפגש לפני שקבענו לצלם סרטון. כן, נכון. זה לא היה, זה אמרנו כזה טוב, סבבה, אפשר גם. פשוט חברות לכל דבר. רציתי לדבר על משהו. אני כן חושבת שיש הרבה דברים טובים בטיק טוק, הרבה כאילו תכנים שממש מעלים לך חיוך על הפנים, ואתה מסתכל ואתה אומר וואי איזה כיף להיות שם, אבל גם יש הרבה דברים שהם מסוכנים ודברים שעכשיו אני מרגישה כמו אמא, אבל כאילו אתם באמת צריכים בעל חנך. כן, כי הרבה אומרים לי זה לא מפריע לך שאת מקדמת את טיק טוק שזה אפליקציה כל כך רעה. כן, אני השתתפתי בכתבה כזאת שממש אמרו לי כאילו שטיק טוק זה דבר רע, ובאתי להוציא אותו גם כדבר טוב. ברור שבכל אפליקציה יש דברים לא טובים. גם ביוטיוב. גם ביוטיוב, כאילו יש שם תכנים שהם לא מתאים לכל הגילאים. אבל צריך לדעת איך להשתמש בזה. אם אתה מספיק בוגר ואתה מספיק מבין, אתה יכול להשתמש בזה לטובה ולא רק לרעה. אפילו אנשים שהם טיקטוקרים שמוכרים משתמשים בזה לרעה. וזה עצוב. וזה ממש עצוב, כי אני בחיים לא עלה תוכן שאני יודעת שהוא ישפיע לרעה, כי אני יודעת שאנשים רואים אותי. נגיד. ואולי יעשו כמוני. בדיוק. למה שזה יקרה? נגיד רץ עכשיו אתגר מסוכן של ילדים שמנסים להפיל חבר שלהם באמצע. זה נוראי, ממש, זה מסכן חיים, ואני ממש שמחה שכאילו דיברו על זה בחדשות. גם אני. יש דברים שאני חושבת שכן צריך לדבר עליהם, אבל אני חושבת גם שלפעמים התקשורת מגזימה. נכון, ברור, תקשורת זה כאילו, כן, כאילו, זה נגיד היה אתגר מסוכן. יש הרבה דברים, זה כאילו הטיקטוק הוא דבר רע חד משמעית, וזה לא. כן, יש הרבה דברים טובים, כאילו, בואי, זה שבזכות הטיקטוק אני לומדת לרקוד, בזכות הטיקטוק הביטחון העצמי שלי עלה, ואני לא מתביישת להחזיק מצלמה ברקוד. רחוב. זה נראה נורמלי. כן. נגיד אני אז פעם שהייתי יותר קטנה, כאילו ביסודים וזה, אז היו הרבה כאילו, כמו שאמרתי, היו צוחקים עליי, היו מקנים, היו, יש כאלה שלא מפרגנים, וזה הגיוני לכולם לא מפרגנים. אבל אני הייתי ממש חסרת ביטחון. אחרי שעלה לי העוקבים, לא נהייתי חיה בסרט או משהו כזה, ממש לא, להפך. אני תמיד הייתי צנועה, באמת, אני לא אחת שתבוא ו... כן, יש לי עוקבים. מניסיון היא צנועה בטירוף, באמת. פשוט הייתי נורא חסרת ביטחון, ואם היו אומרים לי משהו לא הייתי יודעת לענות, אם היו יורדים עליי, צוחקים עליי, עושים לי משהו, הייתי שותקת וכזה ונפגעת. היום זה גם מאוד חיזק אותי, היום אני... אין מצב שאם מישהו יגיד לי משהו והוא לא נראה לי במקום, אני אשתוק, אני... הוא יגיד טוב, נעביר את זה הלאה, או ייפגע, אני כבר לא נפגעת מהדברים האלה, אני יודעת לעמוד על שלי, לענות, ולא לא לכוונה רעה, לא לצאת על מישהו, אבל לא לשתוק, ויש הרבה ילדים ששותקים, כי הם גם מאוד חסרי ביטחון, וגם המופע להופיע מול הרבה אנשים זה ביטחון, צריך ביטחון בשביל זה. נהייתי אחראית יותר, עומד בזמנים, לדוגמה, הייתי ממש מאחרת. באמת?
כן, אני... וואי, פעם היה לי תקופה שהייתי פשוט מאחרת לכל מקום. מה? למופע לא איחרת בכלל? לא, אז אני אומרת, למופע כאילו, אני למדתי לעמוד בזמני, להיות אחראית, נסעתי בכל הארץ, אלה בת 14 שנסעתי בכל הארץ, תחבורה ציבורית, רכבות, זה לימד אותי מלא דברים. כן, האמת ש... וואי, אם אני הייתי מתפרסמת בגיל צעיר ממש, והיה משנה לי את החיים, כי אני גם הייתי ילדה שממש כאילו בבית ספר היו צוחקים עליי, והייתי מאוד חנונית, ואני חושבת שאם הייתי מתפרסמת בגיל צעיר, יכול להיות שזה היה עושה לי טוב, כי אז הייתי כאילו גם עומדת על שלי. מצד שני, יכול להיות שזה היה עושה לי רע, כי אז היו צוחקים עליי עוד יותר. אני גם, אני לפני שהתחלתי עם המיוזיקלי, לא היו עושים לי כלום, כי לא היו יורדים עליי או משהו כזה. כשהתחיל המיוזיקלי והראו שאני עושה ואני לא מתביישת, הייתי נפגעת ממש. מי שיודע, מכיר אותי הרבה זמן, גם פרשתי מהטיק טוק. עכשיו, בא לך לדבר על זה? אין לי בעיה. כי אני זוכרת שאן פרשה מהטיק טוק, מהמיוזיקלי עוד. הריצו עליי שמועות שאני התכבדתי, שעושים עליי חרם מטורף, שהיו עליי הודעות בוואטסאפ. זוכרת. וזה היה עוד יותר מעצבן, כי כאילו, הם לא היו את הסיבה, הייתי גם מאוד באלם ממה שקרה. זה לא קשור לחרם, לא חרם, בגלל שפרשתי, זה לא קשור לחברים או לאיך שחברים שלי התנהגו אליי. לא הגעתי לרמה כזאת שאני אסגור בשביל מישהו, אני לא אפסיק לעשות מה שאני אוהבת בשביל מישהו. ברור. אבל הייתי קטנה מאוד, והייתי בעלם שפתאום הרבה אנשים מכירים אותי. גם כשהייתי קטנה, ילדות כאילו היו מחכות לי מחוץ לבית, הייתי בעלם. הולכת בקריון, נכנס לחנות, ופתאום את רואה מלא ילדים כזה מחוץ לחנות. אני ילדה מאוד קטנה, הייתי בשוק. גם אני יכולה להגיד לכם שבהתחלה לא אהבתי את זה, כי לא הבנתי, גם הילדות היו יותר גדולות ממני לפעמים, ולא הייתי מבינה כלום. אז גם פרשתי. זה שוק כזה של ילדה קטנה שלא מבינה מה קורה עם החיים. לא ידעתי בכלל מה זה להיות ככה מפורסמת, תמיד הייתי מסתכלת עליך, אפילו עלייך לדוגמה. כאילו, הייתי צופה שלך, אמרתי, וואי, היא מוכרת, אני מכירה אותה, הייתי מתלהבת ממך, אז אני חושבת שמתלהבים ממני, זה מוזר, גם הייתי נורא קטנה, לא הבנתי, אמרתי, אני קטנה, כאילו. לא משנה, שום מתלהב ממני. בגלל זה פרשתי בעיקרון, כי הייתי די בשוק, ואחר כך עשיתי תקופה, חזרתי לטיק טוק, מיוזיקלי. כן. כי... לא, למיוזיקלי, ואז המשכת בטיק טוק. ואז הבנתי שאני לא אפסיק לעשות את מה שאני אוהבת, ושאני אמשיך פשוט, כי גם היה לי הרבה תגובות רעות, אתה הייתי קטנה, זה קל, היום כל ילדה קטנה שתעשה לי על התגובות רעות. בגלל שהיא כאילו קטנה, מה את נכנסת לזה? אתה חושב שכולם יקפצו לך, תעשי מה שאת רוצה. כן. שאני אוהבת את זה, ושאני אתגבר על כל הקשיים האלה, ובזה שהיום אני כאן, עדיין ממשיכה בטיק טוק. או, את מתכוונת מתישהו לפרוש? נראה לי הרגע דיברנו על פרישה. כן, אני כבר פרשתי. אני חושבת שאנחנו נפרוש, כאילו אני... מן הסתם בטוח שאני, אם אני גדולה ממש. לא, אז באתי להגיד, כאילו שאני מדברת... גדולה? לא. כי אני 25. אבל כאילו, באתי כזה לדבר בשם עצמנו, ולהגיד שבן אדם פורש ביום שהוא מבין שהוא כבר לא... שזה כבר בשבילו. כן, שהוא כבר לא עושה משהו שהוא אוהב. שאתה לא נהנה מזה, זה לא שווה את זה. ואם עכשיו אני רקדנית 100 שנה, ואני אומרת וואלה, אחרי 100 שנה, אין לי כוח יותר להיות רקדנית, אז תפסיקי להיות רקדנית. אני לא יודעת מתי זה יקרה, כרגע אני נהנה. לך תדעי, אולי תעשי טיק טוק בגיל 40. אולי. יש היום אמהות שעושות טיקטוק. היי, ראית, את מכירת לי בהיריון של הילדה? כן, יואו. הרגלנית. איזה מטורף. מישהי שאלה, רבתם פעם. אז לא, אף פעם לא רבנו. אז האמת, אף פעם לא רבתי עם טיקטוקרים. יש לי מלא חברים טיקטוקרים, פשוט היה לי ריבים עם יוטיוברים, אבל זה נגמר בטוב. נפתח. סתם. ברור שיש ריבים. כל הטיקטוקרים שאתם כאילו מגיעים אותם כטיקטוקרים, אז אצלי למשל הם ממש חברים שלי. זה כמו שאת וחברה שלך תריבו. כולו, כולו. אני. אז ברור שיש את הריבים וזה. מתגברים, ממשיכים הלאה, משלימים. כן, כמו שהיה לי כאילו עם יוטיוברים, זה אותו דבר ככה עם טיקטוקרים, עם אינסטגרמרים, עם כל השחקנים. וואי, סבתי רכה. גם אני, את לא מנבחתי משולש אחד. אימאלה. תקשיבי, תמיד שאני מצלמת מוקבינג עם מישהו, אני תמיד אוכלת מלא. מוק זה. אם הגעתם עד לפה, תגיבו. תום אוכל המון. והנה תום המתוק שלנו, חמני. אז אנחנו בקוות שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש.